לראות בית כזה ענק, של ענקי רוח, של גדולי גדולי הדורות, האבות הקדושים, שהסבא הגדול זה אברהם אבינו, והסבתא זו שרה, האמא זה יצחק והאבא, האמא זה, אבא זה יצחק והאמא זו רבקה, גדולי עולם, אין לנו מושג באבות ואימהות, והאח הוא יעקב אבינו, הוא השלים הוא דאבהן כלשון הזוהר, מושלם שבאבות, תפארת, הבסיס. רבותיי, עדיין בבית כזה אפשר לפרוק כל עול. והתרוצצו הבנים בקרבה. זה מושך לעבודה זרה, וזה מושך לבתי כנסיות ובתי מדרשות. אתם שומעים מה שזה? כל אחד יכול לבחור לעצמו דרך, אפילו בתוך בית של רשע, של צדיקים, וגם לכן להפך, רבקה אימנו. מאיפה באה? מאיפה באה? שם כתוב בהתחלה, איפה שקראנו, בהתחלה קראנו מיד. והיא יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן, הרם, אחות, לבן, הארמי, לא לאישה, שעה, וואדה! אתה כותב לי את זה, זה כתוב פרשה קודמת מאיפה הביאו אותה. איזה עריכות דברים, קראנו מה היה, מאיפה הביאו אותה ומה היה עם אליעזר. מה אתה מספר את זה? אומר רעשי. בשביל מה כתבו את זה? אומר רעשי, אף על פי שאבא שלה היה רשע, ואח שלה היה רשע, ומקומן שרשע, לא למדה ממעשה. אברהם אבינו בעצמו, מי היה אבא שלו? מיסטר תרח. הספק הראשי של עבודה זרה באותה תקופה. ותראו מה יצא לנו, אברהם אבינו, מי ייתן טהור מטמא, אני השם. השם יכול להוציא טהור מטמא. אבל יש גם להפך, יש גם טמא מטהור, לצערנו. ויצא העגל הזה, תסתכלו על זה. תראו מי היה אבא שלו, תראו מי היה הסבא והסבתא שלו, תראו מי הייתה אמא שלו ואח שלו, ותסתכלו לאן הוא מושך. כי בחירה תמיד תהיה, על זה מבוסס העולם שלנו. בעולם לא כופה לרוחניות, אין כפייה ברוחניות. לא תמיד שאתה עדיין פה, תעשה מה שאתה רוצה. הבא לטהר, הבא לטהר מסייעים בידו. הבא לטמא פותחי לו, שנאמר אם ללצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. הוא יליץ, לענבים ייתן חן. פילי פלאות. תחליט אתה מה אתה בוחר. הבחירה בידו של האדם. הנה הרי אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. ובחרת בחיים, תרבה לך, תהיה חכם, תבחר בחיים. השם מניח אותך, את היד שלך, מכוון אותך לדרך נכונה. אני השם אלוהיך מלמדך להועיל, נלך בדרך טובים. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, השם, אתה מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, אף נחלת שפרה עליי, אתה כיוונת אותי בדרך הטובה. השם מכוון את האדם, כל עוד הוא רוצה. אין כפייה ברוחניות. כל עוד אתה רוצה, אני איתך. אני אתן לך יד. אני אתן לך יד. בוא איתי יד ביד.